בואי נעשה תמונה ביחד. חבר'ה, עם הווסטים זה כמו בים המלח, אתם פשוט יכולים להישען אחורה ו... כן, כבר ראינו בשבירקול, ראינו. בואי. לא, הוא עושה לכם וידאו כפרה. כן. אני אגיד לכם אחר כך איך אתם משיגים את הסרטונים מהטיול. איזה עליף. לכם עוד מזכרת, כן. רסטה זה עליף. אם היה לי מקום במזוודה הייתי מאמיס לי אחד כזה. בארץ אתה קונה דבר כזה באיזה 500 שקל. מים פגז, נכון? אי אפשר לסחוף אותו. תעני עליו אגב, תורידי אותו טיפה, משחרר אותו טיפה למטה, בדיוק, ככה.ไม่เห็นตายเลยเนี่ย